סיימנו את העונה, היה לי באזור השבוע, שבוע וחצי של קצת מנוחה, עבודה יותר רגועה מאשר מהלך העונה, ובעצם משם המשכתי לנבחרת, שבוע 10 ימים של אימונים בנבחרת. אחר כך יצאתי לחופשה, חופש גדול, מה שנקרא, לנקות את הראש, לנקות את הגוף, להכין את עצמי. חזרתי מהחופשה ישר לפה, לבדיקות הרפואיות ולהתכונן לעונה הבאה. עכשיו זמן הקיץ, כל הצוות של הקבוצה, אם זה מאמני כושר, מאמני כדורסל, מאמנים אישיים, נותנים לנו את המעטפת שאנחנו צריכים, מכינים אותנו מבחינה פיזית ומבחינת הכדורסל, וזהו, מתכוננים לעונה הבאה, עובדים קשה ונגיע מוכנים. תחושות כיפיות, מרעננות, קבוצה חדשה, שחקנים חדשים, מאמן חדש, יש איזושהי אווירה טובה שככה אנחנו מחכים לה כבר, יצא לדבר עם לא מעט חבר'ה מהקבוצה. וזהו, אני מחכה לזה, אני יודע שגם הם מחכים, ואני מקווה ומאמין שתהיה לנו באמת עונה טובה, כיפי, חדר הלבשה טוב, שזה המתכון להצליח, שהשמיים יהיו הגבול.